סימן שי"ט סעיף ד'. כמו שלמדנו בשיעורים הקודמים, בכדי שיהיה מותר לברור בשבת, צריך שיתקיימו שלושה תנאי היתר. התנאי הראשון, שהוא יברור ויוציא מהתערובת את האוכל, שלא יברור ויוציא מהתערובת את הפסולת. התנאי השני, שהברירה תתבצע ביד ולא בכלי. התנאי השלישי, שהברירה תהיה לצורך מיידי, לא לצורך זמן מאוחר יותר. רק כאשר מתקיימים כל שלושת התנאים, מותר לברור בשבת. כאשר חסר תנאי אחד משלושת התנאים, הברירה אסורה. לא רק שהיא אסורה, הוא חייב עליה חטוס. וזה בדיוק מה שהשולחן ערוך אומר בסעיף שלנו נקרא בפנים. הבורר פסולת מתוך אוכל. הוא ברר פסולת מתוך אוכל. אף על פי שהברירה נעשית בידו, והמשתבר מוסיף לצורך אכילה מיידית, חייב. כי אמנם יש כאן את התנאי של יד ושל מיד, אבל חסר את התנאי של אוכל. המשתבר מביא כאן אפשרות נוספת שהחידוש שבדברי השולחן ערוך, שאפילו שהברירה מתבצעת ביד אחת בלבד, ולכמון בסעיף זין מבואר שיש אופן שברירה ביד אחת מותרת, זה הכל לגבי מה שכתוב בסעיף זין. זה הכל לגבי ניפוח של מלילות. אבל זה לא קשור לשאר דיני הברירה. בברירה רגילה, גם כאשר היא מתבצעת ביד אחת, הדין הוא שיש בזה חיוב חטוס. זה אפשרות אחת. אפשרות נוספת מביאה משנה ברורה שהחידוש כאן בהלכה הזאת, שאף על פי שהברירה נעשית ביד, אף על פי שהברירה נעשית לצורך אכילה מיידית, מכיוון שהוא ברר את הפסולת ולא את האוכל, הדין הוא שהוא חייב חטוס. אומר הרמו, ואפילו האוכל מרובה, ויש יותר תוח בברירת האוכל, אפילו אוכל לא יברור הפסולת, אפילו כדי לאכול לאלתר. גם כאשר האוכל מרובה, הפסולת מועטת, מה יותר נוח לו? לברור את הפסולת. זה יותר נוח, כי הפסולת מועטת. בכל זאת, יברור את האוכל. המשתבר מוסיף אף על פי שלגבי יום טוב, באופן שיש אוכל ופסולת מעורבים יחד, והאוכל מרובה והפסולת מועט, ימעט בתרחה ויברור את הפסולת, לגבי שבת הדין שונה. לגבי שבת לעולם הוא צריך לברור את הפסולת, את האוכל, גם כאשר האוכל מרובה. יום טוב שונה, יום טוב יש עניין של שמחס יום טוב, למעט בתרחה. אבל בשבת הוא צריך לברור דווקא את האוכל. כי רק כאשר הוא בורר את האוכל זה דרך אכילה, זה לא דרך מלוכה. ורק באופן הזה הדין הוא שמותר. נמשיך לסעיף הבא, סעיף ה'. הבורר תורמוסין מתוך פסולת שלהם חייב, מפני שהפסולת שלהם ממתקת אותם. כשישלקו אותו עם האם, נמצא כבורר פסולת מתוך אוכל וחייו. תורמוסים, זה היה מאכל מר מאוד, מסביר המשנה ברורה, והפסולת שלהם ממתקת אותם, אז לכן גם התורמוס עצמו, לכן התורמוס עצמו מוגדר כפסולת, כי הוא הרי לא ראוי לאכילה, רק הפסולת שלו, הקליפות שלו ממתקות אותם. אז לכן הפירות, דהיינו התורמוס עצמו מוגדר כפסולת, ואסור לברור אותו, כי הוא מר מאוד. המשתבר אומר שהקליפה שלו פחות מרה ממנו. אז לכן הפרי עצמו מוגדר כפסולת. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיבוב. סעיבוב עוסק בעניין מלאכת דש. מה הכוונה מלאכת דש? כאשר אדם עוקר דבר מגידולו, הוא עוקר את הדגן מהשיבולים. הוא עוקר את הקטניות מהתרמילים. הדין הוא שיש בזה איסור של דש. עוקר דבר מגידולו. נלמד שיש שני היתרים, שיש היתר שבו אפשר להוציא, לפרק את הגרעינים, את גרעיני הדגן מתוך השיבולים. כאשר הוא בורר בראשי אצבעותיו ולא ביד שלו ממש, שזה דרך שינוי, וכאשר הוא בורר לצורך אכילה מיידית, אז הדין הוא שמותר. כאשר זה נעשה לצורך אכילה מיידית וכאשר הוא בורר בשינוי. כלל גדול בעניין מלאכת דש. מלאכת דש זה רק כאשר הוא מפריד את הדבר ממקום גידולו, מה שהדרך להפריד בשדה. כמו שנלמד בעזרת השם שהוא מפריד את האגוזים מקליפתם הירוקה, שכך הם גודלים בשדה, לא מביאים אותם ככה לחנויות. אבל אדם מפריד את הבוטנים מהקליפה שלהם, את האגוזים מהקליפה שלהם, שכך דרך צורת הפרי להביא אותו לתוך הבית, זה לא נחשב למלאכת דש.
כי רק כאשר מדובר במלאכת שדה, מה שרגילים לעשות בשדה, להפריד את גרעיני הדגן מהשיבולים, זה נחשב למלאכת דש. אבל לא מה שרגילים להביא את הדברים ככה הביתה. אדם מפריד את גרעיני השום, מכיוון שככה רגילים להביא את השום הביתה, אז לכן אין בזה משום מלאכת דש. נקרא את הסעיף בפנים. אין מוללין מלילות. מסביר המשנה ברורה. מלילה הוא שמולל השיבולים כדי לפרק הדגן מתוכם, ואסור מפני שנראה כדש. יש כאן נידון בשער הציון, האם זה דאורייתא או דרבנן. אין מוללים מלילות בשבת, אלא מולל בשינוי מעט בראשי אצבעותיו. הוא מולל על ידי שינוי, רק כך מותר. מה השינוי בראשי אצבעותיו? לא ביד, מסביר המשנה ברורה, אלא בראשי אצבעותיו. אני אקרא את דברי המשנה ברורה בסעיף קטן חף א', וצורך עיון, דכל העולם נוהגים היתר. כל העולם נוהגים היתר שבוררים את הקטניות מהשרביטים שלהם, על מה הם סומכים. אומר המשנה ברורה, וצורך לא אמר, כיוון שעודם לחים, ואף השרביט אוכלים אותו, לא יאה ומפרק, רק כמפריד אויכל מאויכל. מכיוון שהשרביטים לחים, גם השרביטים נאכלים, אז לכן זה לא נחשב כמפרק. הוא מפריד אוכל מאוכל, שניהם נאכלים. מפרק זה רק כאשר הוא מפריד את המאכל ממוקם גידול איזשהו פסולת. ואין אוכן עמי. אבל יבשים או שאר מיני קטניות שאין השרביטים ראויים לאכילה, כמו פולים שלנו וכן שומשומין מקליפתם, אסור לכולם מבלי שינוי, אף שדעתו לאכול מיד. ואומר הרמו, ואף על פי שמפרק האוכל מתוך השיבולים, הועיל ואינו מפרק רק כלח היד כדי לאכול, שורי. ויש מחמירים, יש מחמירים והם אוסרים לפרק את הדגן בשינוי. למה? מסביר המשנה ברורה, דסביר אלו דווקא לרקח השיבולים מותר על ידי שינוי, אבל לפרק הדגן מתוך השיבולים, אף על ידי שינוי אסור, אף שדעתו לאכול לאלתר, מפני שנראה כדש. אבל כשנתפרק הדגן מן השיבולים מערב שבת, מותר לקלפו לכולי אלמה, לקלף את הדגן מהקליפה שלו מותר, אבל לפרק אותו מהשיבולים זה אסור, למה? כמו שאמרתי קודם, זה מלאכת שדה, זה מלאכת בית. מה שנעשה בשדה זה מלאכת דש ואסור. מה שרגילים לעשות בבית זה אין שום בעיה. מותר לפתוח פרי מהקליפה שלו. זה לא עוקר דבר מגידולו. מותר לקלף תפוז, בננה. זה לא עוקר דבר מגידולו. כיוון שזה מלאכת בית, רגילים לעשות כך בבית. ויש מחמירים, ולכן אסור לפי שיטתם, לפרק האגוזים לוזים או אגוזים גדולים מתוך קליפתם הירוקה. למה? מסביר המשנה ברורה, דזה דומיקה מתוך השיבולים. אבל לכולי אלמה אומר המשנה ברורה, מותר לשבר הקליפה הקשה ולקלוף גם הקליפה הדקה של האגוז גופה. מותר לקלף אגוזים בשבת, מותר לפצח בוטנים בשבת, את הקליפה הקשה ואת הקליפה הדקה. רק הקליפה שבשדה, אותה אסור לפתוח בשבת. ממנה אסור להפריד את הפרי בשבת. וטוב להחמיר, טוב להחמיר כמותם ששינוי לא מתיר, כיוון שיכול לאוכלם כך בלא פירוק.